שלום לכולם, שמי אשר קירשנבוים, ואנחנו את השיעור הבא נקדיש לנושא של תוכנית עסקית ליזמות. תכנון הוא דבר שחשיבותו גבוהה מאוד. כמו שציינתי, הישראלי הממוצע בתרבות שלו לא כל כך אוהב לתכנן, אבל היום כשאני מנתח הרבה כישלונות של יזמויות, ‫שורש הכישלון היה כבר בתכנון הלקוי. ‫מי שלא מתכנן את הדברים ‫כמו שצריך, פירושו של דבר ‫שהוא הולך בכיוון לא ברור, ‫ואז הוא מתפלא שהוא לא מגיע לשום מקום. ‫זה כמו הסיפור עם עליזה בארץ הפלאות, ‫ששואלת את הארנב או את השפן, ‫תלוי באיזה תרגום הסתכלת, ‫באיזה דרך עליי ללכת? ‫עונה לה השפן, ‫לאן את רוצה להגיע? ‫אומרת עליזה, לא משנה לי. ‫אז עונה לשפן, אם לא משנה לך לאן את רוצה להגיע, ‫גם לא חשוב באיזה דרך תלכי. ‫כלומר, מה אני רוצה? ‫מה התוכנית שלי? ‫זה עושה לי סדר בדברים. ‫זה גם משרת קבוצה שלמה ‫של גורמים נוספים, ‫שאתה רוצה כסף? ‫תן לי תוכנית. ‫אתה רוצה שאני אעבוד איתך? ‫אולי בהתחלה אחרת? ‫תן לי תוכנית. ‫לאן הולכים? מה הולכים? מתי? מה? ‫אני חייב לצאת עם תוכנית עסקית ‫מפורטת ככל האפשר, ‫ולפעמים אני צריך גם תוך כדי התוכנית, ‫על ידי כל מיני דברים לא צפויים שעלולים לקרות, ‫לדעת גם לשנות אותה במידת הצורך ‫וגם לאלתר פה ושם, ‫אבל לא לבנות על הכול. ‫טוב, יש לי רעיון, ‫אנחנו יוצאים לדרך, ‫כבר נסתדר תוך כדי תנועה. ‫זאת אחת הסיבות המרכזיות לכישלון. ‫נו, כבר נתגבר על הקשיים, ‫כבר נראה תוך כדי... ‫ונדע מה לעשות. ‫כלומר, תוכנית עסקית ‫זה מסמך ניהולי ‫שמיועד לתהליכי היזום ‫לקידום העסקים ‫ולהיערכות עסקית מחודשת גם כן. ‫מי משתמש בתוכנית העסקית? ‫קודם כל, היזם. ‫זה משמש לו לאן אתה הולך, ‫מה אתה עושה. ‫אם זה בארגון, הנהלת הארגון. ‫היא פונה גם ליזם הפנים-ארגוני, ‫תן לי תוכנית, מה אתה רוצה? ‫אתה רוצה כסף, אתה רוצה משאבים, אתה... ‫תן לי תוכנית, לאן הולכים? ‫כל מיני מנגנוני תמיכה, ‫רוצים לדעת מה התוכנית, ‫גם אם זה הנהלת החשבונות ‫וגופים תומכים נוספים ‫וגופים שנעזרים בהם. ‫הרבה פעמים אנחנו נעזר גם במערכת הבנקאית, ‫גם במערכת הבנקאית. מערכת בנקאית... על נושא של יזמות עסקית, לא תיתן שקל בלי שתבוא עם תוכנית עסקית מפורטת מאוד. כמה כסף, למה הכסף, מתי הכסף, ואיך אני אראה את הכסף חזרה, שואלת המערכת הבנקאית. משקיעים פוטנציאליים אותו דבר, אני רוצה כסף עם משקיעים, הרבה פעמים אני נותן להם חלקים בעסק כתוצאה מההשקעה שלהם, כן? <עוד> לפעמים הם משקיעים יותר פסיביים, הם רק נתנו את הכסף, אבל 20, 30, 40, 50 אחוז מהעסק שלהם. אפשר לראות את זה עכשיו גם בתוכנית הטלוויזיה, <עוד> הכרישים, מי שראה, אותו דבר. באים אנשים, מציגים את, ה... את היוזמה שלהם, ואומרים, אני רוצה חצי מיליון, אני רוצה מיליון, תמורת 20 אחוז מהעסק, 30 אחוז מהעסק, ואז זה נתון. אבל המשקיעה, אותם הכרישים, ירצו לראות תוכנית עסקית. כבר אפילו על גבי המסך, עוד לפני שנתנו את הכסף, מה הם מבקשים, מה התוכניות שלכם. מה התוכניות שלכם? בלי זה אין לנו מה לדבר. לא, אף אחד לא נותן כסף סתם, בלי שתציג לו תוכנית מבוססת, מנומקת, מתי ואיך ולמה הוא יעשה שימוש בכסף. מה מרכיבי התוכנית העסקית? קודם כל תקציר מנהלים. התוכנית העסקית, ועוד מעט נראה, היא מורכבת מהמון המון פרקים. הרבה מאוד אה, אה, משקיעים, פוטנציאלים גדולים, הם, אין להם את הסבלנות והכוח אה, לעבור על כל השלבים. הם מחליטים האם להתעמק בנושא על סמך תקציר מנהלים. תקציר מנהלים, שמים אותו בהתחלה, כותבים אותו בסוף. כלומר, מה זה אומר? כל התוכנית העסקית על עמוד וחצי, עיקרי הדברים. המשקיע הגדול הפוטנציאלי, מנהל הבנק, הוא יסתכל בתקציר מנהלים. אם תקציר המנהלים יראה לו מספיק מעניין, אז הוא ייתן את התוכנית כולה לעוזרים לבדוק את הפרטים. אם כבר תקציר המנהלים הוא לא מכר את היוזמה, בזה נגמר העניין. לכן תקציר המנהלים הוא מלאכת מחשבת, כי ‫כאו איזשהו אבן דרך של go, no go. ‫האם... הולכים הלאה או עצור, עצור, לא, לא, זה לא מעניין, זה לא הכל ולכן החשיבות העליונה. מה הרעיון היזמי? השלב השני. מה התוכנית האסטרטגית שלך? לאן אתה רוצה להגיע? מה תוכנית הפעולה שלך? איך אתה עושה את הדברים? כל הנושא הכלכלי והפיננסי, יש לאנשים המון רעיונות, רק כל דבר עולה כסף. כמה כסף, מתי הכסף ומאיפה יבוא הכסף. ‫כן? ויש תאומי סיאם, ‫שמי שלא מכיר אותם, ‫קוראים להם סיכון וסיכוי. ‫אם הסיכון גבוה והסיכוי נמוך, ‫אף אחד לא ישקיע. ‫יש איזושהי פרופורציה. כן? יש פה סיכון, ‫אבל סיכוי שנרוויח הרבה מאוד כסף. ‫דעו לכם, זה תמיד הולך ביחד. ‫מי שלא מוכן לקחת סיכון, הוא לא אין לו מה להיות יזם, כן? ‫אבל אני, אני אומר לכם פה עוד משפט. ‫מאחר והסיכון הולך עם הסיכוי ביחד, ‫מי שלא מוכן לקחת שום סיכון, סיכון ‫חוסם מעצמו כל אפשרות של סיכוי, ‫ובכך בעצם לקח הכי הרבה סיכון. ‫אני מקווה שהצלחתם לעקוב אחריי. ‫חייבים לקחת סיכון מבוקר. ‫ורוב האנשים, אמרתי לכם שהנושא של יזמות פחות מתאים להם, ‫כי אנשים, רוב האנשים, לא מוכנים לקחת סיכונים, ‫פוחדים מסיכון. ויש שורה שלמה של מחקרים שמראים שהכאב מהפסד גדול עשרת מונים מהשמחה, מהאושר שברווח. עד כדי כך, כן? זוכה פרס נובל, נאו-נובל, ‫2002, הראו את הדבר בצורה הבאה. הם באו לאנשים ואמרו, תראו, אנחנו נטיל מטבע פעם אחת. אם תנחשו נכון, תקבלו 500 דולר. אם... ‫תקבלו 1,000 דולר, סליחה. אם תנחשו נכון, תקבלו 1,000 דולר. אם תנחשו לא נכון, ‫תשלמו 500 דולר. אתם יודעים מה קרה לרוב האנשים? מה אמרו? לא משחקים, לא רוצים. כלומר, הפחד, זה סיכוי 50-50, ‫להפסיד 500 דולר, גבר על היכולת השווה להרוויח 1,000 דולר. כלומר, האבל בהפסד, בהפסד של 500 גדול לאין שיעור מהשמחה, ‫מהרווח מהאלף דולר. רוב האנשים אומרים, לא, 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 במשחק הזה אני לא משחק. אוקיי, okay. זה נושא מעניין מאוד בקבלת החלטות של אנשים שהם בורחים, בורחים מסיכון. רוב האנשים, לא כולם. כמובן שהיזמים, היזמים האמיתיים, הם אנשים שלוקחים סיכון, ויש סיכון, אבל יש גם סיכוי. ‫אנחנו רואים על כל האקזיטים האדירים, ‫שהאנשים, איך אומרים, ‫הם והדורות הבאים אחריהם, ‫כבר, איך אומרים, ‫מסודרים כלכלית עד הסוף. ‫ראינו את זה לאחרונה ‫בכל מיני יזמויות שהצליחו. ‫כמובן, לא כל היזמויות מצליחות. ‫אוקיי, מה יש לנו בתוכנית העסקית? ‫קודם כול, מה המוצר השירות? ‫מה אתה מציע? ‫פרופיל המוצר והשירות, כן? מה אתה מציע, מה זה עושה, איך זה עושה, אה, אה, מה הגודל שלו אם זה מוצר, למי זה מיועד, איך אתה מתכנן לארגן את, ה, את העסק, מה, מה, מי ינהל את זה, איפה זה יהיה, כן? איך, איך אתה, אתה רוצה לייצר בכמויות? ‫איפה? מי, אה, איפה תשים את המכונות? איזה מכונות אתה צריך לרכוש? ובד בבד, כל הנושא הפיננסי, מאיפה יבוא הכסף, כמה כסף, איך נצטרך להחזיר אותו, באיזה שלבים, באיזה ריביות, באיזה תנאים, כמה כסף, ותמיד, כמו שאמרתי, בתוכנית הפיננסית, אני צריך לקחת בחשבון, אחרי שעשיתי את התכנון, עוד 20-30 אחוז מעבר לכך, כי יהיו תמיד הוצאות בלתי צפויות. אגב, זה נכון אפילו בתוכנית, בתוכנית העסקית למשק הבית. אתם יכולים לתכנן, ותמיד יקרה עוד משהו. פה זה יתקלקל וזה יישבר, ויקרה משהו, ותמיד נצטרך כסף בצורה מהירה. ואיך אתה נערך לשווק את המוצר? מקהל היעד שלך, איך תגיע אליו, מהם צינורות ההפצה, איך אתה נאבק במתחרים. איזה שימוש אתה עושה בתקשורת השיווקית, ובכוונה אני אומר תקשורת שיווקית ולא רק פרסום. היום עובדים המון המון על תקשורת שיווקית מקוונת. בנוסף מערך, מערך, איך אני מקים מערך של יחסי ציבור, האם אני נוקט באמצעים של קידום מכירות, אם זה בהתאם למוצר, מכירה אישית, או למתווכים, או אם זה דברים גדולים, ישר לקהל הסופי, וכמובן... איך, איך ובאמצע, איזה אמצעי פרסום אני נוקט, וכמה זה יעלה. זה קשור כמובן לתכנון הפיננסי. כלומר, תרשים זרימה לתכנון עסקי. מה יייצר או יספק העסק? מה העסק הזה אמור לייצר ולספק? למי? מה פלח השוק? מי שרוצה לספק הכל לכולם, מובטח לו שלא יספק כלום לאף אחד. פילוח שוק, שפלח השוק צריך להיות גדול מספיק, נגיש מספיק ועם יכולת שאפשר להרוויח ממנו. איך יהיה הניהול השוטף של העסק? מי ינהל באופן שוטף את העסק? הניהול השוטף הרבה פעמים הוא סזיפי, כן? אבל צריך לנהל את העובדים, את הציוד, את המקום, להתגבר על תקלות, לדבר עם לקוחות, לעמוד על כל הנושא של תזרים מזומנים. חייבים לעשות את זה. מה התוכנית השיווקית של העסק ואיפה יהיה העסק? תראו, אם זה מוצרים ממש, כל הנושא של תובלה וטרנספורטציה, טרנספור... כן? חשוב מאוד להיות קרוב ללקוחות, ולא שאני תלוי באוניות וברכבות ובמשאיות, ופה יש שביתות ופה יש פקקים ופה יש תקלות ופה סוגרים. כלומר, איפה ימוקם העסק, זאת שאלה קריטית, שהמון המון שיקולים חוברים לקבל את ההחלטה איפה למקם את העסק. יש הרבה עסקים עם יזמות ישראלית ש... שלא ממוקמים בארץ, אמרתי, בשל שתי סיבות בעיקר, בירוקרטיה מאוד כבדה פה, ויוקר גדול מאוד בעיקר של כוח אדם. כן, כוח האדם בארץ יקר מאוד, ‫משורה שלמה של סיבות שלא פה המקום והזמן לדון בהם. מי יעשה מה? על ידי מי יהיה תפקד העסק? כן? מי, מי, מי יעשה מה? מי הם האנשים? ‫מהם מה הפרופילים שלהם? מאיפה נביא אותם? כמה הם יעלו? מה, מה יהיו הוצאות התפעול? הוצאות תפעול זה, זה המקום ועד הוצאות ניקיון ושמירה, וכיבוד וארוחות צהריים, אני, אני חייב לקחת בחשבון את הכל, כי בתמחיר שלי, בסוף אני צריך להעמיס את הכל על המוצר הסופי, כן? בכמה אני יכול למכור את המוצר? ויש כל מיני שיטות להמחרת, תלוי למי אני אמכור, ואם זה מוצר ייחודי, האם אני אלך, אחדור לשוק באופן של המחרת גריפה? האם המחרת ערך נתפס? האם... מה, מה, שיטה, מה השיטה? האם זה דברים שאני מוכר למוסדים ואני צריך ללכת הכל במכרזים? כן, אז זאת שאלה, בכמה אני יכול למכור את המוצר. אני חייב לבדוק את הנושא לאור התמחיר שלי, לראות שבכמה שאני יכול למכור את המוצר, עדיין יחסה לי את כל ההוצאות וישאיר, יותיר לי איזשהו רווח. איזה הוצאות קבועות? ‫מהן ההוצאות הקבועות שלי? הוצאות שלא של תלויות. אני חייב לקחת בחשבון גם אורך נשימה שבתקופת משבר, בתקופה קשה. הנה, עסקים עכשיו נופלים בעידן הקורונה, יזמויות יוצאות מהכלל בגלל ההוצאות הקבועות. כן? חייבים להמשיך לשלם שכירות, חייבים להמשיך לשלם ארנונה, חייבים לעובדים הקבועים שלא הוצאתי לחל"ת ומחזיקים את העצמי, חייב לשלם משכורת, ו ו, ו... ו, ו ‫עברו כמה חודשים, עסקים לא... יזמויות, וגם עסקים, הם, הם לא עומדים בזה ‫בגלל ההוצאות הקבועות. כן? ‫ומהן ההוצאות המשתנות? ‫הוצאות משתנות זה הוצאות ‫שקשורות לתפעול ולייצור הישיר. ‫כדי להעמיד את הכול, ‫איזה השקעות הון? מאיפה, ‫אני צריך השקעה, אני צריך, אני צריך הון. מאיפה, ‫מאיפה יבוא? ‫כמה כסף אני צריך? ‫מתי אני צריך את הכסף? ‫מאיפה הוא יבוא? ‫מהיכן יושג המימון? ‫אל תגיד לי, נסתדר, מהיכן? ‫מה יכול לתת לי ‫המדען הראשי של המדינה? ‫מה אני יכול לגייס מהבנקים? ‫מה ממהלכים שנדבר עליהם ‫ומה ממשקיעים פוטנציאליים ‫ומי הם משקיעים פוטנציאליים? ‫כן, וכן הלאה. ‫למה שהעסק בעצם יצליח? ‫למה שיצליח? מה הסיבה? ‫איזה בעיות מיוחדות אני כבר צופה שיהיו, כן? ‫ולהגדיר את התחרות... במובן הרחב של המילה. לא רק, זה קשור להגדרת הענף שדיברנו עליה בעבר. מי הם המתחרים? הישירים ולא פחות חשוב, העקיפים. מאיפה יבוא... מי הם המתחרים שלי? מה הכוח שלהם? אני צריך לעשות ‫סוואט על המתחרים, כן? במה המתחרה יותר טוב ממני? מה העוצמות שלו? מה החולשות שלו? אני צריך לדעת גם כן, כן? כן? אני חייב לדעת, להכיר את המתחרה שלי, ולדעת אם אני יכול לענות על הכללי התחרות שהוא מכתיב לי. כמה מתחרים יש לי? איפה הם? מה המאפיינים שלהם? מה היתרון היחסי שלהם עליי ומה היתרון היחסי שלי עליהם? בהחלט נקודות מאוד מרכזיות. כלומר, יש היום חברות... ‫חברות הון סיכון, שזו המטרה שהן קיימות, ‫הן עושות הם עסקים שמביאים אליהן, ‫הן בודקות את הנושא של ‫כמה כסף צריך ומה רמת הסיכון, ‫ובהתאם לכך מחליטות קודם כל ‫אם הן בכלל רוצות להשקיע ‫או לא רוצות להשקיע, ‫ואם כן, לפי גובה הסיכון ‫ולפי גובה ההשקעה, ‫כמה אחוזים הם רוצים מהחברה. ‫שאם תהיה הצלחה, ‫הם לקחו סיכון, ‫הם ירצו אחוזים גבוהים. ‫איפה שהסיכון נמוך, הם יסכימו להתפשר על פחות תמיד. אגב, גם, גם, גם הריבית היום בבנקים היא, היא נלקחת לפי הסיכון שנותנים ללווה. מי הם המשקיעים שלנו? משקיעים בהווה, מי הם המשקיעים? ומה הם רוצים ומה התנאים שלהם? האם המשקיעים שלנו הם משקיעים אקטיביים או פסיביים? יש משקיעים שאומרים, אני השקעתי, אני רוצה להיות מעורב בכל דבר בחברה, בניהול בחברה, ב, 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 בכל דבר. ו... שקורה. יש משקיעים פסיביים. הוא שם כסף והוא מקבל אחוזים מהחברה, כאלה ואחרים, והוא לא פעיל יותר. הוא יושב ומחכה, אפשר אפילו גם להתפלל בדרך שבאמת יהיה טוב והוא יראה תשואה יפה על ההשקעה שלו. אני מכיר כמה משקיעים, ‫נכנסו עכשיו לחברות של קנאביס, בלי שיבינו שום דבר בקנאביס. הם ראו בזה פוטנציאל, שמו סכומים יפים מאוד בחברות של... ‫מפתחות תרופות באמצעות קנאביס, ‫והם משקיעים פסיביים, ‫ואז מישהו אחר, שהוא היזם, ‫מכשיר שדות, מביא מומחים שידעו מה לעשות בדיוק, ‫איך לזקק ואיך ליצור תרופות, ‫אבל המשקיעים, חלקם, שום דבר. ‫הם שמו כסף, ‫הם מבקשים דוחות כספיים, ‫וזה נגמר העניין. ‫עורכי דין ורואי חשבון. כמובן שהם עומדים על הצד הפיננסי והם מפקחים ורושמים מאיפה בא ומה הבטחת למי וכסף נכנס וכסף יוצא ותזרים המזומנים והחוזים וההסכמים עם המשקיעים למיניהם. עורכי חי דין חייבים לעשות את זה, זה הכל מסמכים משפטיים מעוגנים על פי חוק, דברים שהיזם בדרך כלל לא יודע לעשות, הוא לא רואה, הוא לא עורך דין, הוא לא... ונעזרים גם באנשי אקדמיה, אנשי אקדמיה שהם מכירים את התיאוריות על בוריין. ‫ומה קורה בעולם, ומה קורה בשוק, ‫ואפשר כמובן להתייעץ בהם. ‫פרופסורים זה עם מירכאות או בלי מירכאות, ומלאכים. ‫יש אנשים שרוצים לתמוך בתעשייה, ‫רוצים לתמוך במה שקורה, כן? ‫והם מוכנים להשקיע כסף ‫אם הם מאמינים שהרעיון העסקי ‫יביא לקידום החברה, ‫יביא לקידום העסק, ‫וגם הם יוכלו להרוויח. ‫אבל כמובן, אלה הם נקראים המלאכים. ‫רוב היזמויות העסקיות שאני מכיר ‫מחפשים את המהלכים האלה, ‫אבל יש המון המון יזמויות עסקיות, ‫ומספר המלאכים הולך ומצטמצם, ‫אבל עדיין הם קיימים. ‫כדי באמת להגיע הרבה פעמים ‫למהלכים האלה, ‫מגיעים על ידי מערכת של קשרים, ‫קשיירים אישיים, ‫היכרויות, היכרויות קודמות, ‫הזכריות קודמות, ואז זה יותר קל. אנחנו נעצור פה ונצא להפסקה של כמה דקות ונמשיך בנושא לאחריה. תודה רבה. ‫שלום, חזרנו אחרי ההפסקה, ‫ואנחנו נמשיך בנושא של התוכנית העסקית. ‫כשבאים לגייס הון, ‫נשמע כל מיני סיפורים, כן? ‫נשמע מאלה שנפנה אליהם ‫סיסמאות בדוטות. ‫התחזית שלכם... התחזית שלנו שמרניות, זה גם מעכב אותנו. התחזיות שלנו שמרניות, אפשר, אפשר הרבה יותר. היקף השוק יגיע ל-X מיליארדים. אם כל סיני יקנה בשני דולר, אנחנו נהיה, נאסוף שני... לא כל סיני יקנה, לא בדולר ולא בחצי דולר ולא בכלל, אבל זה בדוטות. היקף השוק יגיע ל-X מיליארדים. נו, נו, בואו נדבר. IBM ומייקרוסופט כבר במשא ומתן איתנו, כן? אומרים, אני לא משוכנע שהענקים האלה כבר במשא איתנו. האנשים המקצועיים הכי גדולים בשוק עומדים לעבור אלינו. סיפורים שמשקיעים, שחברות, כשהן באות לגייס הון, מספרות. המשקיעים הכי, האנשים הכי גדולים בשוק, הם כבר אצלנו, כן? אני... לאחרונה הבאתי לכם את הדוגמה של החברת קנאביס, איך היא גייסה המון משקיעים ברמות מהאנשים שאין להם הרבה כסף, רמות של 100 אלף דולר, 200 אלף דולר, סכומים כאלה. תשמע, האלה ואלה נוקבים בשמות של אנשים שהם מובילים בשוק, הם כבר גם, אם מצטרפים. אז אומר הבן אדם, אם הענקים האלה מצטרפים, אז מה, אז בטח אני יכול, אני לא כל כך מבין, אבל אם הם, עם השיקולים שלהם, כן, הם לא מצטרפים ולא כלום, אמרו. כן? אולי היה איזה דיבור ראשוני. הרבה מש... רציניים מאוד, כבר הביעו עניין. ‫נו, מהר, ‫אחרת אנחנו כבר לא נהיה מעוניינים. יש לנו פטנט. מי שאומר יש לנו פטנט, שיראה את הפטנט ויראה שהפטנט רשום. מספיק לנו אחוז אחד מהשוק, כן? הנה, אם אני לוקח אחוז אחד מהשוק הסיני, ‫או אפילו השוק הוויטנמי, שיש בו רק לא מיליארדים, אלא כמה עשרות מיליונים, אחוז אחד מהשוק, זה מספיק. כן? הצוות שלנו זה צוות עם קבלות, וראינו המון צוותות עם קבלות. ‫לצערי, אני יכול להגיד שהרבה אנשי צבא בכירים בדימוס שחברו ליזמויות, הם לא בדיוק הצליחו, אבל אלה אנשים עם קבלות של עשייה, ובאמת עשייה, אבל בתחומים אחרים. הקבלות שלהם הם בתחומים אחרים היו. תשובות שליליות שנותנים, שפונים למשקיעים, כל מיני תשובות שמקבלים ממשקיעים. באתם מוקדם מדי, זה, זה עוד לא, זה עוד לא, תראו לנו אב טיפוס עובד, תראו לנו הזמנות, זה מוקדם מדי, תבואו, תבואו אחרי שיהיה לכם כך כך. באתם מאוחר מדי, נו, מה עכשיו אתם רוצים כבר זה, הייתם באים בהתחלה, היינו מצטרפים אליכם. אתה יודע מה, תראו לנו כמה משקיעים או משקיע מוביל ואז נצטרף אליכם, כן? ‫אנחנו לא מבינים כל כך בתחום הזה, ‫זה לא התחום שלנו, ‫זה לא תחום המומחיות שלנו, לא, לא נוחן. ‫יש פה ניגוד עניינים ‫עם השקעה אחרת שלנו. ‫או נטייה, נטייה שמתחמקים בעזרתה, ‫אני הייתי משתף איתכם פעולה. ‫אשתי לא מסכימה, אני? אין שום בעיה. ‫אני אין שום... השותף, השותף, ‫השותף שאתה לא רואה אותו ולא שומע, ‫השותף לא מסכים, אני אין שום בעיה. ‫אבל אני לא יכול. ‫מה, אני אריב עם השותף? ‫מה, אני בגללך אריב עם אשתי? ‫לא, לא. מצטער מאוד, כן? ‫תוכיחו לי את הטכנולוגיה שלכם. ‫זה שהוא מבין שום דבר בעצמו ‫בטכנולוגיה, ואני יכול... ‫גם אם אני אוכיח לו, לא, ‫לא מבין בזה שום דבר, ‫אם זה דבר שהוא באמת מתקדם מאוד ‫מהבחינה הטכנולוגית. המלאכים, אלה אנשים שרוצים להשקיע הרבה פעמים בחברה הישראלית ולקדם יזמים ישראלים, ויש כאלה. יש אנשים כאלה. יש אנשים שיש להם הרבה כסף, ויכול להיות שהם בעצמם עשו בעבר יזמויות בזכות אותם מלאכים שעזרו להם, ויש אנשים שאומרים, כמו שעזרו לנו, יש לנו הרבה כסף, אנחנו נעזור גם לאחרים. לכן לא צריך לזלזל בהם, כן? שמעתי. בזמנו יוזמה, ‫כתוב בספר של יעקב בורק, כן? שהוא כותב, באתי למשקיע, באתי למלאך כזה, ‫מבעלים של דגון בחיפה, ‫שמייבאים חיטה, והוא שם לי הרבה כסף. זה מה שעזר לי מאוד להתקדם. לפעמים יש מניעים אמוציונליים ורציונליים. ‫לפעמים אתה מדבר לליבו של בן אדם, לפעמים אתה מוצא... ‫קשרים משותפים. אותו יעקב בורק, שמדבר על הכט, ‫שבינתיים נפטר מדגון, ‫הוא אומר, ניסיתי לשכנע אותו, ‫ואיך אדם אמין מאוד, ‫בתחום שהוא לא כל, כך, לא כל כך הבין בו. ‫איך הוא אומר בסוף? ‫בסוף גילינו, אחרי שיחה, ‫שאבא שלי והכט עלו לארץ ‫באותה ספינת מעפילים. ‫מאותו רגע הוא אמר, ‫מה, אתה הבן של? אתה יודע מה? ‫אני הולך איתך. אני הולך איתך. אתה אף פעם לא יודע את השיקולים של המלאכים, הם לאו דווקא שיקולים עסקיים פרופר. לפעמים קשרים, לפעמים, ‫קוראים, לפעמים אתה, אתה מדבר לליבו של בן אדם, אתה לא יכול לדעת, אתה לא יכול לדעת. אנשים רוצים להיראות מתוחכמים, מדברים במונחים מקצועיים, עם כל מיני שמות לועזיים. לא ‫תחשוב מהצד השני שעומד מולך, במיוחד שהוא לא מהתחום המקצועי, המלאך. ודבר אליו בצורה פשוטה, בצורה ברורה, בצורה... אל תביך אותו בדברים, ש... ‫במושגים מקצועיים, טכניים, שהוא לא מבין. ‫אנשים, זה גורם להם למבוכה רבה ומביא לתשובה שלילית. הם עושים לך כן, כן בראש, אבל בעצם הם, הם, הם לא מבינים מה אתה מדבר אליהם, ‫והם לא רוצים... לכן צריך כל דבר לפשט, לדבר לאנשים בצורה ברורה ופשוטה. ‫לגלות חביבות חיוך, מעור פנים. ‫אתם לא יודעים מה שזה עושה, ‫במיוחד כשנדבר אליה, על המלאכים. ‫חיוך, מעור פנים, נימוס, כן? ‫מילה. ‫בדיחה שחשבת עליה, ‫שתתאים לסיטואציה, ‫אחרי שקראת את הבן אדם, כן? ‫וצרו, יש פה טעות, ‫קשרים באמצעותם. ‫באמצעות המלאכים הם מכירים עוד אנשים, ‫ואתה צריך ליצור קשרים. ‫שם המשחק הוא יצירת קשרים. ‫ואם אתה יזם... ‫כל הזמן ליצור עוד קשרים ועוד קשרים ולהכיר אנשים. ‫אף פעם אתה לא יודע ‫איפה תבוא לך הזדמנות. ‫ואיך יוצרים קשרים? ‫אני לא מדבר על מי שנולד עם הקשרים, ‫כי אבא שלו הוא כך וכך והוא מכוון אותו, ‫אז אין לו שום בעיה, ‫כי הוא נולד. ‫מי שלא נולד עם קשרים ‫יכול לעשות שני דברים. ‫אחד, לבכות על מר גורלו לא, ‫שאין לו קשרים, ‫אבל זה לא ייצור לו קשרים, <laughs> כן? ‫זה יכול ליצור בריכה קטנה מהדמעות, אבל לא קשרים. ‫והדרך השנייה ליצור קשרים, ‫שני הדרכים הא� לנצל את המאפיין התרבות הישראלית שאנשים לא פורמליים. והם מדברים בקלות אחד עם השני, עד ללכת לכנסים, לימי איום, להשתלמויות, לתערוכות. פוגשים שם אנשים מהתחום, ומכירים ומדברים, ‫והמיגלינג וזה, ויוצרים קשרים. זה דבר אחד. דרך שנייה ליצור קשרים וצריך להיות טיפוס. עושים מעשים טובים, עוזרים לאנשים. החיים זה גלגל ענק, פעם למעלה, פעם למטה. כשאתה למעלה... אין בעיה, אתה מוקף תמיד בעדת חנפנים. כשאתה למטה, הרבה אנשים מתנכרים מת, אליך. ואז אם אתה מושיט יד ועוזר, לא על מנת לקבל משהו, ועוזר לאנשים, אתה מוצא את אותם האנשים אחרי זמן למעלה. רוב האנשים שעזרת להם, ‫שהוצאת אותם מלמטה, ‫ילכו איתך קדימה גם כשהם יהיו למעלה. לא כולם, אבל רובם. ככה יוצרים קשרים. לא בשביל לקבל משהו, ‫שלח לחמך. אבל מניסיוני האישי זה יוצר קשרים בלתי רגילים. אוקיי, okay, דיברנו על העניין. קשר אני צריך לשמור, ולפעמים קשר נוצר גם בעזרת תחביבים משותפים. זה חשוב לא פחות, כן? הכרתי מנכ"ל ידוע שהגיע למנכ"לות, הוא היה עובד בכיר גם קודם, על ידי כך שהוא הלך לשחק כל פעם גולף עם ה... בעלים, ואחרי זה יושבים ושותים, אז אחרי זה שהיו צריכים לבחור מבין ארבעה-חמישה את המנכ״ל, אז זה זה שהם הכירו אותו כי הם שיחקו איתו גולף, והוא היה בסדר, אז הוא נבחר, ככה זה עובד. אוקיי. צריכים להציג את העסק. בפני ה... כשאני בא בתוכנית העסקית, אני צריך לחשוב איך אני מציג את העסק. איך אני מציג את העסק? אני חושב, קודם כל, מי הוא קהל היעד? מה הדברים החשובים? מה הם רוצים לשמוע? לא להיכנס לפרטי פרטים. מה מושך אותם? מה חשוב להם? לאיזה גילאים אני מדבר? ואני צריך לדבר אחרת, לגילאים מאוד צעירים ולגילאים מבוגרים ולגילאים שהם ביניים. מצגת צריכה להיות לא צפופה אלא מתאימה. לא יותר מעשרה שקפים. אנשים מאבדים את הריכוז והסבלנות יותר עם משך המצגת הוא יותר מ-20 דקות. לכן גם כל קטע שלנו, כמה הוא נמשך? 20 דקות, בדיוק לפי הכללים האלה. כן? הגודל 30, גודל פונט 30, גדול, ברור. כל פעם אני בא למצגות שאני לא מצליח לקרוא מה כתוב שם בכלל. זה לא מצגת, זה, זה... אנשים, אנשים הולכים לאיבוד. לכן אלה כלל המצגת. 10, 20, 30. ‫מה אני צריך שיהיה במצגת ‫כדי, בתוכנית העסקית שאני בונה למשקיעים? ‫אחד, כותרות, שם הארגון, מי אתם, איך אפשר להגיע אליכם, ‫מה אתם רוצים מהקהל, כן, ‫כדי שהם ירצו שזה יעניין אותם? איזה פתרון? איזה תועלות אתם מביאים? אני רוצה, אני מאמין גדול שאנשים סוחרים בתועלות. המוצר כשעצמו לא מעניין, אלא בן אדם עושה משהו, קונה משהו, צורך משהו. הוא שואל, מה יצא לי מזה שבגינו אצטרך להיפרד מכספי? כלומר, הוא קונה תועלת. בן אדם קונה אוטו, אז יש, שם, יש לו תועלת שהוא יכול להגיע ממקום למקום, תועלת אחת, והרבה פעמים תועלת יוקרה, תועלת חברתית, כלומר קונה את שתי התועלות האלה. בן אדם נוסע בכביש 6, למה? הוא קונה תועלת זמן. זה מה שהוא קונה, יש שורה שלמה של תועלות, ואנשים בעצם, המוצר פחות מעניין, אלא התועלת שבגין המוצר לפלח השוק הרלוונטי. אוקיי? איך אתם מרוויחים את הכסף? מי משלם לכם? ‫מהם ערוצי ההפצה, ‫איך תגיעו ללקוחות? ‫ועל איזה שולי רווח אתם עובדים? ‫חייבים לעבוד על שולי רווח גדולים, ‫שאם ישתבש משהו, ‫לא נפסיד וניקלע לפשיטת רגל. ‫כלומר, אם אין שולי רווח ‫של לפחות 25% אחוז, או 20% מינימום, לא שווה ללכת על זה. ‫למה? כי אם ישתבש משהו... אז נגיע לעשרה אחוז. אבל אם אני יוצא מראש עם עשרה אחוז וישתבש משהו, אז אני מגיע כבר למינוס, ואני לא יכול לעמוד. מה... מה הבידול שלכם? מה הקסם המיוחד? ‫איזו טכנולוגיה מיוחדת, איזה משהו שהוא מושך, איזה משהו שיוצר אפשרות ליצור יותר בזול, איזשהו שירות יוצא דופן שיש יש בעניין. כן, אנשים... פלחי שוק מסוימים מוכנים לשלם, לשלם על שירותים קצת יותר, אבל השירות צריך להיות יוצ... שירות יוצא דופן. ובכלל, מוצ... שירות יוצא דופן מאוד קשה לחיקוי. אנחנו יכולים לראות את זה בגופים שנותנים שירות יוצא דופן, הם לא ניתנים. אנשים שיוצרים מוצרים באיכות יוצא דופן, אפילו כמו לגו, לא צריכים לחקות אותם. השירות יוצא דופן, כמו מועדון הים התיכון, יש הרבה מועדוני נופש וחופש והכל כלול, אבל... קלאב מד, מעולם היה בתיכון, והם בנו לאורך שנים את המסורת איך, איך לבדל את עצמם באמצעות שירות יוצא דופן, ועובדה היא שמתקשים מאוד לחכות אותם. מנסים, אבל מתקשים. וזאת יוזמה שהייתה מאוד מיוחדת, והיא מחזיקה הרבה שנים מעמד. איך נגיע ללקוחות? איך ניצור איתם קשר? ‫אני צריך להציג תמונה של התחרות, כן? ‫ולא להמעיט בכוחם של המתחרים, ‫לא לזלזל במתחרים. ‫תמיד תדעו, תדעו, תדעו שהמתחרים הם אנשים חכמים לא פחות מהיזמים, ‫והם עושים דברים והם נוקטים באמצעים. ‫מי הם המנהלים? ‫אני מאמין גדול ביזמות, איך אומרים? אין עובדים גרועים, יש רק מנהלים גרועים. לכן מי הם מנהלים? מה צוות הניהול שעומד לרשותכם? כן? תחזית, אני צריך להגיד, טוב, לא, לא, לא למחר. אני צריך להציג תחזית למספר שנים. חמש שנים, ארבע שנים, שש שנים, כן? אלא לא רק על כספים שיבואו וילכו, אלא גם כמה לקוחות, ‫מה יהיה נתח השוק שלי, שיעור החדירה שלי לשוק. ואיפה אנחנו עומדים היום? כלומר, איפה אני עומד היום ואיפה אני רוצה להיות בעוד איקס שנים? ‫חמש, ארבע שנים וכן הלאה. מה הולך לקרות, כן? ‫ויגיע הכסף? ‫מה אנחנו הולכים לעשות בדיוק עם הכסף? בן אדם ששם כסף רוצה לדעת מה, מה ‫מה תעשה איתו, לאן הוא הולך? מאוד מאוד רלוונטי איך תשתמש בכסף שאתה מנסה לגייס. כן? אם אני רוצה, אם אני עושה מצגת בתוכנית העסקית שלי ללקוחות פוטנציאליים כבר מעכשיו, כי אנחנו מנסים לגייס, לגייס כאלה שיגידו, אוקיי, אנחנו נהיה לקוחות שלכם. אנחנו אפילו מוכנים להשקיע ‫ולקבל אה, כבר, אה, אה, אנחנו נהיה הראשונים. אז עוד הפעם, שם הארגון, מה אתה מוכר, איזה תועלות אתה מבקש, ‫כן, מה זה ייתן, מה זה ייתן, מה הפתרונות שלנו, איזה תועלות הם יביאו. ‫כן, אם אני יצאתי עם הסמארטפון, אז אני בכיס שלך, בכל עת, בכל זמן, בכל מצב, תוכל גם לתקשר עם כל, עם כל העולם, וגם יהיה לך את כל הדברים שיש במחשב, הכל בכיס. כן? מה, מה אתם מוכרים ומה ערכה של ההצעה? למה זה, למה זה טוב? ואת הטכנולוגיה, דיברנו על זה קודם. אם אפשר, אנשים, הדמיון שלהם מוגבל. תראו דוגמה, תראו אב טיפוס, ‫תראו איך זה עובד, ת... על ידי מצגת, על ידי דוגמה שאתם מביאים, נותנים לאנשים ביד לגשת, גם ללקוחות הפוטנציאליים, אני לא מתעלם מהמתחרים, ‫נציג כאמור מהצוות הניהולי, ולפעמים אני אומר, אתם יודעים מה, אתם ראשונים, קחו לניסיון. קחו לניסיון. ו... תנו לנו, תראו, תראו שזה טוב. אתם ראשונים, אתם משקיעים, אנחנו הולכים יחד, יחד איתכם. אוקיי, גם אנחנו הרבה פעמים רוצים לגייס שותפים. זה די, די דומה, די דומה, כל התהליך. אני לא חסיד, באופן אישי, חסיד גדול של שותפים, כי הרבה פעמים זה מביא למשיכת החבל לכיוונים שונים, אבל לפעמים, אם... השותף, אם השותף הוא, הוא נותן לי ערכים ונותן לי דברים שאין אצלי ואני חייב אותם, אז צריך לשקול גם את השותפות, אבל חשוב מאוד בשותפות לבנות את מודל השותפות, מי עושה מה, מתי, איך ולמה, ולראות קודם כל איזה בן אדם הוא השותף והצורך של כל הצדדים להוריד את האגו. להוריד את האגו, כי אחרת בשותפות כל אחד אומר, אני רוצה להיות הבוס, אני המנכ״ל, אתה המנכ״ל, וזה יוצר קושי רב מאוד. אוקיי, דומה למה שאמרנו קודם. אני צריך להציג לשותף עם מי עוד הוא יצטרך לעבוד בעסק שלנו, ומי הם המשקיעים העיקריים, וכמובן בוא... תתחיל לעבוד איתנו, בוא תנסה, ולפעמים יש תקופת ניסיון כזו או אחרת שהולכים איתה. סיימנו גם את המצגת הזאת של התכנון העסקי. תודה רבה לכם ולהשתמע.